ובאתי ארצה, אז החלטתי קודם כל להביא את עם העצמות להנה. התחלתי להתכתב עם שלטונות בקורוביצה, לא בא בחשבון, שם לא אי אפשר להגיע, שם זה מחנה צבאי במקום הזה, איפה שהיה מחנה, אי אפשר להגיע. כתבתי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שהגיעו בשנת 89, הרשו לישראלים לבקר ברוסיה. אז אני הייתי בין הראשונים עם אשתי, שם יש תמונה ראשונים, הגענו לעיירה ללבוב, קיבלנו רישיון לשבוע ימים, לקח לנו יום שם במשטרה לרשם, אחר כך יומיים עד שיצאנו, הייתי לקחתי מונית, הגעתי לשם למקום הזה, איפה שאמא קבורה, אני חתכתי משולש כזה על העץ, איפה שעברתי את אמא. אז חטפתי, מצאתי ישר, באתי למקום הזה, אמרתי קדיש, ועל מלרחמים, וחזרנו, ומתברר שהקבר נמצא בדיוק מול ראש העיר. יש דרך, מצד הזה הקבר, הוא גר ממול. הוא אחר כך שפגשתי אותו כמה שנים אחרי זה, אז הוא אמר, אני ראיתי שם אנשים, אבל לא שמתי לב, לא ידעתי מה זה. אני התחלתי להתכתב, שאני מבקש להוציא עצמות, אז אמרו, זה הפופ שם במקום אמר לא בא בחשבון, אמרתי לו, תעביר את העצמות לבית קברות הפרבוסלבי. אמרתי לו, את יהודים אסור, מותר רק להביא עצמות לארץ ישראל, ככה אסור לנגוע. חוץ מזה דיברתי עם אנשים שמבינים אחרי כל כך הרבה שנים לא נשאר כבר שום דבר שם, אז בסוף שכנעתי אותם, הרשו לי לעשות מצבה במקום שם, איפה שאמא קבורה. אז עשיתי שם, ראיתי את המצבה של אמא. חזרתי לארץ, ואז החלטתי, אני מוכרח לעשות, מהעיירה שלנו נשארנו 20 איש, 25 איש בסך הכל, כולם במצב כלכלי לא כל כך חיי, אז אני החלטתי, אני מוכרח לעשות שם מנדרטה. לזכר ה-375, זה בני משפחה שלי וחברים שלי. התחלתי להתכתב וקיבלתי רישיון לעשות שם מצבה. שוב פעם נתתי, זה כבר פעם שלישית, נתתי לאוקראינה, ומצאתי שם קבלן, גמרתי איתו את המחיר, ושם הייתה הרימה הזאת שעומד, ראית את הרימה הזאת שעומד אח של הרבקובה. אז אישרו את הרימה הזאת, ושלחתי להם מפה תכנית איזה מצבה אני רוצה, 5 מטר ו5 מטר, מדרגות, 2 מטר משיש לבן, ובאמצע אבן שחורה, גרנית, עם כתובת, טוב. אני באתי לשם, התחילו לעבוד על זה, ואז יום אחד אני גרתי בלבוב, כי פחדתי לגור בפרמישלן, זה רק קטנה, אני מקבל הודעה מראש העיר בפרמישלן, מיד לבוא לעירייה. אני באתי, אז אומר לי ראש העיר אדון קירשנר, פה אסור שם לעשות את המצבה הזאת, כי שם יש מתנגדים, הרבה מתנגדים, והם לא מסכימים שיהיה מצבה ליהודים שם. אמרתי למה? כי שם הם אומרים ששם הרוסים הרגו שם פרטיזנים אוקראינים. מתברר שהרוסים הרגו באמת 80 בנדרובצים פרטיזנים, אז הם רוצחים, אבל זה 50 מטר מרחוק במקום הזה. התחלתי לשכנע אותו, בסוף שכנעתי אותו שאני אעשה את זה. כשנתתי לבוב כמה ימים, אני שוב פעם מקבל הודעה מיד לבוא. אני בא שוב פעם לפרמישלנה, ואז כבר הייתה תהלוכה איזה אולי 500 איש ברחובות, צועקים, נגד יהודים, לא נרשה לעשות מצבה ליהודים ופה, ואז ראש העיר מתחיל, אדוני, תראה, יש פה בעיה, אתה לא סידרת רישיון ממועצת היערות, אז מיד רצתי למנהלת היערות,
הבאתי 2 בקבוקים וודקה, ובמקום סידר לי את הרישיון. באתי עם רישיון, בסדר, אתה יכול להמשיך. שוב פעם הקבלן הזה התחיל לעבוד שם הלאה, למה יש בתמונות יש כל שלבים, איך שהוא עובד שם. כעבור כמה ימים אני שוב פעם מקבל לבוא למפקד האזור כולו על בנייה. יש שם משרד שהוא מנהל על כל האזור, זה אזור של 200 קילומטר מרובעים. בלי רישיון ממנו אסור לבנות שום דבר. אני באתי לשם, היה לי יהודי אחד, פלאגר, הוא מת, יהודי מלבוב, יליד לבוב. הוא הלך איתי בכל מקום. אנחנו באנו שם למפקד הזה, שם בפרוזדור מלא אנשים, כולם צועקים נגד יהודים, צעקות, ואני אומר לו, לפלאגר, ליאון, אתה רואה את זה נגדנו, זה הפגנה נגדנו. הוא אומר, לא, הם באו הנה לסדר דברים שלהם פרטיים. וכשנכנסנו למפקד הזה, הוא מתחיל, אדוני, למה אתה לא פנית אלינו לקבל רישיון? אמרתי, תראה, אני לא ידעתי. אני פניתי לראש המועצה, הוא אמר לי, נתן לי רישיון, ואני מראה לו הכל הניירת. תראה, ממחלקת יערות, הנה יש פה. מארכיטקט של העירייה, הנה יש אישור על התוכנית שאני הגשתי. לא ידעתי טוב, זה לא יעזור, אתה לא יכול לבנות. אמרתי, צריך לבקש ממנו, אבל תבין, איך זה יכול להיות? למה אתם מפריעים לי? אני השקעתי כל כך הרבה, ואני כבר הייתי עם השקעה של $12,000, זה עלה לי $20,000. מכיסי, הכל מכיסי לבד שילמתי. העיקר, איכשהו שכנעתי אותו ואמרתי לו, תראה, הוא אומר, אבל אנשים לא מסכימים, הקהל לא מסכים, הם טוענים ששם זה קבר של אוקראינים. אמרתי, תשמע, יש לי הצעה, אתה רואה, יש פה אבן שחורה, אני הזמנתי, מצד אחד יהיה כתוב בעברית, מצד השני, אני אכתוב טקסט שאתם רוצים באוקראינית, ויהיה קבר שני עמים לא אשמים, הרגו אותם בלי אשמה. אז יהיה מציבה, אז יהיה אנדרטה לשני עמים. אמרתי, בסדר, הוא הסכים לזה. אז אני כבר מבסוט, יש כבר הכל מסודר, והבאתי את האבן הזאת, ניטשנו הכל, כתבו את זה, ובדיוק שבוע לפני זה, והיה הטקס, הגילוי המצבה, היה צריך להיות ביום חמישי. ביום חמישי לפני זה, שבוע לפני זה, התחיל לרדת גשם, ושם ביצות כאלה, פעמיים הייתי מוכרח לקחת טרקטור על שרשרות, להכניס חומרים לשם, היה נורא והיום. ועברו כמה ימים, אז הקבלן שלי, אני פספסתי פה, הקבלן שלי אומר, מטלפן לי, אדון קירשנר, הכל מוכן. אז אני בינתיים הזמנתי 2 הבנים שלי שיבואו ארצה גם לטקס, ואני בא ליער, ואני רואה כל המצבה, הכל עשוי, יפה, מלוטש, הכל, רק האבן השחורה עוד איננה. אז אני חושב, אומר לליאון, פלאגר, תראה, אני חושב שבגלל הבוס הזה הוא לא יכול היה להביא את האבן, בטח מחר או מחרתיים יביא. ואני יורד את העירה, פוגש שם גוי אחד, הוא דוקטור לפסיכולוג, הוא מאוד, פטולה, הוא מאוד עזר לי, ואני פוגש אותו ואני אומר לו, נו אדון פטולה, מה אתה אומר, איך זה מוצא חן בעיניך? הוא אומר, מה זה משהו, עוד לא ראיתי מצבה כל כך יפה. אמרתי לו, אבל אתה תראה, שהרכיבו את האבן השחורה, אז תראה כמה שזה יפה. הוא אומר, מה את אומרת, הייתי שם אתמול עם עיתונאי, ואבן שחורה עומדת שם. אמרת, אדון פטולה, לא, אין אבן. הוא אומר, אבל הוא מוציא לי עיתון ומראה צילומים. יש פה הצילומים האלה, זה 2 צילומים בודדים, שהעיתונים האלה עשו מהמצבה. הנה, תראה, יש אבן. אז אני תפסתי שחיבלו בזה, וירדנו ישר. הוא אומר, לא, בוא, אני מוכרח לראות. הוא בא ליער איתי, הוא התחיל לתלוש את השער, מה הוונדלים האלה עושים, מה רוצחים, מה הם עשו. ירדנו למשטרה, המשטרה התחילה לחקור, עשו סימנים פה, שמה,
אני באתי לעירייה ואמרתי, אני לא עושה טקס. אז אומר שמה, ישבו כל ה-12 חברי המועצה, ישבו עם ראש העיר, היה שולחן כזה גדול, ראש העיר ישב פה ואני ירדו, והם ככה מסביב, והם קם אחד שמה ואומר, אם אתה תרשה לעשות טקס, אז פה ישפר דם. האוקראינה זה לראש המועצה. אני שמעתי, ישפר דם. אני לא יודע מה קרה לי, שגעון. כל אדם בא לי לראש, ועל השולחן הייתה פלטה זכוכית. נתתי ככה מכה. הנה פה, חתכתי לי פה את האצבע. נתתי מכה, השמשה נשברה, וצעקתי בקול רם, מולצ'ייטה תפר יעבודו גבורית. זאת אומרת, תשתקו, עכשיו אני אדבר. ואני התחלתי לתת להם, אני לא יודע שלא עצרו אותי במקום, אני לא יודע, מה אתם הרי הרגתם כל השנים היהודים, השנאה ליהודים מעבירה אתכם לדעת, מחמילניצקי ובוגדנוב ופטלורה, פטלורה היום אצלם קדוש. אתם רק ידעתם, אף פעם לא הקמתם אוקראינה עצמאית, רק ידעתם לתפור ביהודים. אז עכשיו אתה, ניגש לגוי הזה, אתה איך שכחת, איך קוראים לו? אמרתי, אתה עוד לא שתית מספיק דם יהודי, ניגש אליו, והידעת פה היה לי מלא דם, הנה לך עוד קצת. היה שקט, כולם היו לבנים, אף מילה, אף אחד לא אמר. כזה שקט, ואני הייתי משוגע, לא נורמלי. ואז אומר לי ראש העיר, חכה רגע, נכנסו לחדר שני, ואני יושב, מחכה, עברה איזה חצי שעה, מופיע קצין משטרה גבוה, מתברר אחר כך שהזיקו אותו מלבוף עם הליקופטר במיוחד. הוא בא והתחיל לשכנע אותי, שאני אעשה, אמרתי לו, אני אמרתי להם, תדעו לכם, עכשיו אני מפה, אני נוסע ללבוף, ויש לי בניו יורק, יש לי חבר שלי שהוא חבר במפלגה דמוקרטית, הוא סנאטור בממשלת אמריקה, אני מיד כותב לו מה שקרה, ולנציג שלכם שם באום יהיה קשה מאוד לתרץ. הם שמעו את זה, נבהלו מאוד. ואמרתי, אני לא עושה שום טקס, אין מצבה, אין טקס. שוב פעם אמרו לי לחכות, קבעו כמה דקות, יוצאים עוד פעם. אדון קירשנר, בוא. לאן? בוא איתנו. ראש העיר, מפקד משטרה, ולוקחים אותי לג'יפ ונוסעים. אמרתי, לאן אתם נוסעים? הם אומרים, פה יש 20 קילומטר מהעיירה, יש 11 מצבות, אנחנו נעשה מצבה, אבן חדשה על חשבוננו. נו, אמרתי, בסדר, באנו שם, זה היה ביום שישי, טקס היה צריך להיות ביום, לא, זה היה ביום חמישי, טקס באותו יום. והם באים לשם ואומרים לו, האדון הזה יראה לך מה לעשות, מיד אתה צריך לעשות, זה בעוד, זה היה איזה 5 ימים לפני הטקס, הכל קרה. זה ביום חמישי בבוקר זה צריך לעמוד האבן הזאת על המצבה שם. הוא אמר בסדר גמור וזהו. בינתיים באו הבנים שלי, ואני בא ליער שם, ואמרתי בעירייה שם, באתי, ראיתי שאין אבן, ביום חמישי בבוקר אין אבן, באתי לעירייה ואני אומר, לא יהיה טקס, אין אבן, לא יהיה טקס. התחיל להתחנן, אדוני תעשה טקס, יהיה אבן, אמרתי, לא בא בחשבון, לא יהיה טקס. אחר כך אני יצאתי, אז אני מדבר עם בנים שלי, אני שואל אותו, מה אתם אומרים? אמרתי, אבא, תעשה מה שאתה מבין. אז אני קפצתי עם מונית, הייתה לי מונית לרשותי שמה, קפצתי לרב, ללבוב, שאלתי אותו מה לעשות. אז הרב אומר, אם אתה תוותר, אם אתה תעשה טקס, אז אנחנו ניצחנו. אם לא תעשה טקס, אז הם כאילו ניצחו. אתה צריך לעשות את הטקס. אז החלטנו לעשות את הטקס. הטקס הזה, יש לי קלטות מהטקס הזה, ועם זה נגמר. טוב, בינתיים אני כתבתי לכמה ארצות, לאוסטרליה, ללונדון, לניו יורק, לחברים שלי לשוויץ, מכתבים
עיתונות אוקראינית בארצות האלה. התלוננתי, קיבלתי מכל הקונסולים, קיבלתי תשובה, אותה התשובה. זה אדון קירשנר, זה לא, זה חוליגנים עשו, זה לא, האוקראינים לא עושים דבר כזה, כולם אותו התשובה. בינתיים היה קוצ'מה פה, אני נפגשתי עם קוצ'מה, וקוצ'מה אמר, שמע כל הסיפור הזה, ואומר, זה יהיה בסדר. אני בינתיים, היהודי הזה, לאון פלגר, הגיש תביעה לבית המשפט בלבוב על כל המקרה הזה, אז נתתי עוד פעם שמה, והייתי בבית המשפט, ובית המשפט פסק שהשלטונות מקומיים צריכים להקים במצבה בדיוק אותו הדבר, 15 מטר מהמצבה הזאת אורגינלית. בינתיים הם העמידו על ראשונה צלב. טוב, אז אני כבר הייתי מבסוט, חזרתי הביתה לארץ, ואז כעבור חודשיים, שלושה, אני מקבל מכתב, אדון קירשנר, הכל מוכן, אתה יכול לבוא. טוב, אני שמח, פעם חמישית כבר. אני שמח ונוסע שמה, אני בא לי יער, נסה לי, ראית פה את האבנים, נסה לי לא טוב מה שהם עשו בלעומת מה שאני עשיתי. הכל מבטון, בלי שיש. האבן, הם מצאו מסטטואה של לנין, על הריצוף, היה ריצוף כזה, לקחו פלטה כזו שחורה, וכתבו שם מה שנתתי להם לכתוב. הגדר מצונריות ישנות, מצאו איזה גדר ישנה. אלתרו. כן, אלתרו. והעיקר לא היה מוכן, פתאום מופיעים שני גויים, שם ביער, ואדוני, אתה חייב לנו $1,200. אמרתי, אני חייב. אז בעירייה אמרו לנו לעשות זה וזה שעשינו פה, ואמרו שאתה תבוא ואתה תשלם. אמרתי, אני לא הזמנתי ואני לא משלם, עירייה הזמינה, תלכו לעירייה, אז הם התחילו לאיים אליי, אדוני, אתה לא תצא מפה, אתה מוכרח לשלם. אני ראיתי שלא טוב. הסכמתי, סגרתי איתם על $1,000, מה שעשו אז, ועוד $500 בשביל להשלים, לסגור את הגדר, לא הייתה מוכנה, למטה, לפלטה לא היה כתוב, האותיות לא היו חרוצות, אז להשלים את זה, ואז אני כבר נשארתי שם שבועיים עד שגמרו הכל, לא עשיתי עוד פעם טקס, רק... והמצבה הושלמה. מעניין שמאז זה כבר 3 שנים. כל שבוע מישהו מביא שם פרחים טריים. הגויים שלי כותבים לי, כל שבוע יש שם מצבה פרחים טריים.